Az yashir Moshe uvnei Israel et ashira zot l'Adonai vayomeru lemor Ashira l'Adonai ki gao gal sus verojevo rama vayam ozi vezimrat ya vayhi lilishua zeli ve'anvehu Elohe Aviv Aromemen Hu Adonai Ishmilchama Adonai Shemo Markevot Paro Vechelo Yara Bayam Omichar Shalishav Tubeu Veyam Suf Teomot Yechaz Yumu Yirdu Im Solot Kemoaven Yemin Ha Adonai Nedari בכוח ימינך, אדוני, תירץ אויב, וברוב גאונך תרוס קמך, תשלח ארונך, יאכל אמו קקש, וברוח אפיך נעלמו מים, ניצבו כמנות נוזלים, קפאו תאומות בלב ים. אמר אויב, ארדוף אשיג, אחלק שלל, תבלהם או נפשי, אריק חרבי, תורישה מוידי, נשבת ברוחך, כי שמו ים, צללו כעופרת במים אדירים, מי חמוך באלים, אדוני, מי כמוך נדעת בקודש נורא תהילות אוסף לנטית ימינך תבלהם הארץ נחית בחסדך עמזו גאלת נעלת בעוזך אל נווה קודשך שמעו עמים ירגזון חילחז יוש ופלשת אז נבלו אלופי אדום אליהם אוהב יוחזה מורד נמוגו כל יושבי חנן טיפול עליהם המטה ופחד בגדול זרועך ידמו כאבן עד יעבור עמך אדוני עד יעבור עמזו, קנית תביאמו ותתאמו בהר נחלתך, מכון לשבתך, פעלת אדוני, מקדש אדוני, כוננו ידיך אדוני, אם לא לעולם ועד, אדוני אם לא לעולם ועד. אדוני מלכותי קיים לעלם ולעלמי עלמיה כי בסוס פרו וריבו פרשיו בים וישב אדוני עליהם את מי הים ובני ישראל הלכו ביבשה בתוך הים כי לאדוני המלוכה ומושל בגויים ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הר עשיו והיית לאדוני המלוכה והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא אדוני אחד ושמו אחד